הייחודיות של החנות הזאת זה המידות הגדולות שיש לי, והעיצוב שאני מעצבת לנשים לפי תפירה. שלום, שמי כאן עליזה אבן טוב, משזרות באהבה, מעצבת מתנות לידה, מתנות לאירועים מיוחדים, שמחות, מימי הולדת ועד טקס החינה. היום הגעתי לרותי אביגדור ויש לי אירועים, ובכל פעם שאני רוצה לקנות לי משהו, להתפנק או לאירוע, אני באה לרותי, כי לרותי יש עין טובה, מקצועית, היא יודעת להתאים, היא מעצבת על. היום באתי כי יש לי אירוע, ורותי מעצבת לי איזשהו סוג של בגד לאירוע מאוד מאוד חשוב שלי. אני אוהבת לבוא אל החנות, השירות מעולה, רותי מלאת סבלנות, ואני תמיד יוצאת פה עם חיוך, ואני מקבלת את מלוא המחמאות בביגוד שאני לובש. יש לי כמה חתונות החודש, וחתונה אחת היא מאוד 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 חשובה לי. אני חושבת, זה מדהים, יא רותי, מהמם. רציתי להציע לך את זה, כי זה משהו מדהים. את פשוט, החברה שלי נכנסת לחנות, במעמד זה הגיעה לחנות כדי לשדרג בגד ישן שלה, ואנחנו עם כמה רעיונות וזה, היא מקבלת בגד חדש לגמרי. אז זה מסומן, פשוט רוצה לגזור את זה עליה ולהראות. אז ככה. רגע, ואת הצעיף את אמרת מה? את הצעיף אנחנו עושים ממנו את השרוול, כאילו אנחנו מוסיפים אותו ככה, בצורה כזאת. נכון, אני מכניסה לכתפיות. כתפיות כאן יהיו. כן. אוקיי, אבל בואי תסתכלי. קודם כל, לדעתי, החלק הזה קצת סגור לך, והיות ויש לך כאן מותניים יפות והבגד יושב אלייך מיוחד, אז אני, תני לי את המספריים בבקשה, לראה. חדש, מבגד ישן. אני אעשה לך פה שתי כתפיות. תני לי רגע סיכה. ראינו את הבגד לפני, ואתם תראו אותו אחרי. פשוט אנחנו רוצים, אנחנו יכולים בהחלט לפתוח פה טיפה כמו שאת אומרת, תקלים. וגם סוגר לך את הגב אם את ככה לובשת את זה בצורה כזאת. אני אשים לך גם את הכתפייה השנייה כאן, ואז ייקח, תראי, אז שיהיו בשמחות. כל הכבוד. בשמחות.